טוב, בוריס, דיברנו פעם שעברה על הפט של המשיח והבית מקדש, ואמרת שזה מביא אותנו אל הייעוד שלנו. תסביר לי את זה קצת יותר מבחינה פרקטית, איך זה קורה. אני חושב שהנקודה המשמעותית ביותר שפספסנו בסרטון הקודם, שצריך להדגיש אותה עכשיו, זה שמימוש הייעוד הקולקטיבי שלנו תלוי באופן שבו אנחנו תופסים את המסורת שלנו. אם אנחנו ננטוש את המסורת שלנו, דהיינו, נהפוך לעם ככל העמים, אז ממילא הייעוד הייחודי שלנו כעם נעלם. הייעוד שלנו יהיה כמו של כל עם אחר. לכן, אם אנחנו רוצים להיות מי שאנחנו, מי שנועדנו להיות בעולם, אל לנו לאבד את המסורת שלנו, אל לנו לזלזל במורשת שאבותינו הנחילו לנו. ואיך זה קשור לאמונה באלוהים? אמונה באופן כללי, ואלוהים, עצם המושג זה מושג מורכב שיש הרבה מה לדון עליו, אבל באופן כללי אלוהים הוא המקור הנורמטיבי העליון היחיד שיש לכל התפיסה האתית שלנו. אתה מאבד את אלוהים, אתה מאבד את התשתית הנורמטיבית היחידה שיש לעולם להציע לכל מה שאנחנו תופסים, כל מה שאנחנו מבינים לגבי טוב ורע, לגבי רצוי ולגבי לא רצוי. אם אין אלוהים, מבחינתי לפחות, הכאוס יפרוץ. זאת אומרת, כל התפיסה הפרוגרסיבית והפוסט-מודרנית היא נובעת כתוצאה ממחיקת אלוהים. מחיקת אלוהים וחתירה תחת הנורמות שאנחנו התרגלנו לחשוב שהן מובנות מאליהן. מסתבר שהן לא מובנות ולא מאליהן. בלי אלוהים כל הנורמות האלה פשוט יתעיינו. אז החיסון... ואני חושב שיש לא מעט דוגמאות היסטוריות לזה. אז החיסון בעצם לאומה הישראלית בכל פעם, זה אמונה באלוהים וחיבור למסורת. אמונה באלוהים וחיבור למסורת, נכון. זה גמור, תודה רבה, שבת שלום. תודה רבה לך, שבת שלום.